אתם אולי יודעים שלאור לוקח 8 דקות מהירות כדי להגיע מפני השמש אלינו. אז כמה זמן אתם חושבים שלוקח לאור לנוע מליבת השמש לפני השטח שלה? כמה שניות או הכי הרבה דקה? ובכן, מוזר ככל שזה יישמע, התשובה היא אלפי שנים. וזו הסיבה. פוטונים מיוצרים על ידי התגובות הגרעיניות עמוק בתוך ליבת השמש. כשהפוטונים זורמים מחוץ לליבה, הם פוגעים בחומר ומאבדים אנרגיה, והופכים לאור באורכי גל ארוכים יותר. הם מתחילים כקרני גמא בליבה, אבל בסוף מסיימים כקרני אקס, אולטרה סגול או אור נראה כשהם מתקרבים לפני השטח. עם זאת, המסע הזה לא פשוט ולא ישיר. עם יצירתם, כל פוטון נע במהירות של 300,000 קילומטרים בשנייה, עד שהוא מתנגש בפרוטון ומוסט לכיוון אחר, ופועל כמו קליע שניתז מכל חלקיק טעון בו הוא פוגע. השאלה של כמה רחוק מגיע הפוטון הזה ממרכז השמש, אחרי כל התנגשות, ידועה כבעיית הטיול האקראי. התשובה ניתנת על ידי הנוסחה הזו. מרחק שווה לגודל הצעד כפול השורש הריבועי של מספר הצעדים. אז אם יצאתם למסע אקראי מדלת הכניסה שלכם עם צעדים של 1 מטר כל שנייה, ייקח לכם 1,000,000 צעדים ו11 ימים רק כדי לעבור 1 קילומטר. אז כמה זמן לוקח לפוטון שנוצר במרכז השמש להגיע אליכם? אנחנו יודעים את מסת השמש ויכולים להשתמש בזה כדי לחשב את מספר הפרוטונים בתוכה. בואו נניח לשנייה שכל הפרוטונים של השמש מפוזרים שווה בשווה, והופכים את המרחק הממוצע ביניהם בערך 1 כפול 10 בחזקת מינוס 10 מטרים. כדי ללכת באקראיות את 690,000 הקילומטרים ממרכז השמש לפניה, יידרשו 3.9 כפול 10 בחזקת 37 צעדים. מה שנותן לנו זמן מסע כללי של 400 מיליארדי שנים. זה לא יכול להיות נכון. השמש רק בת 4.6 מיליארד שנים. אז מה לא נכון? 2 דברים. השמש לא באמת בעלת חיסות אחידה, ופוטונים יפספסו די הרבה פרוטונים בין כל התנגשות. במציאות, האנרגיה של פוטון, שמשתנה במשך מהלך המסע שלו, קובעת כמה צפוי שהוא יפגע בפרוטון. בשאלת הדחיסות, המודל שלנו מראה שלשמש יש ליבה חמה. שם תגובות ההיתוך מתרחשות. מה שמקיף את זה זה האזור הקורן, ואחריו האזור מוליך החום, שממשיך כל הדרך עד לפני השטח. החומר בליבה הרבה יותר דחוס מעופרת, בעוד הפלזמה החמה ליד פני השטח דחוסה פי 1,000,000 פחות, עם המשכיות דחיסות ביניהן. והנה יחס האנרגיה של הפוטון. לפוטון שנושא כמות קטנה של אנרגיה, פרוטון הוא ענק אפקטיבית, ויש סיכוי גבוה בהרבה לגרום לפוטון להינתז. ולפוטון עם אנרגיה גבוהה, ההפך הוא הנכון. פרוטונים הם זעירים אפקטיבית. פוטונים מתחילים עם אנרגיה גבוהה מאוד, יחסית למתי שהם לבסוף קורנים מפני השמש. עכשיו, כשאנחנו משתמשים במחשב ומודל פנים שמש מורכב, כדי לחשב את משוואת המסע האקראי עם הכמויות המשתנות האלה, הוא פולט את המספר הבא. 170,000 שנים. גילויים עתידיים על השמש אולי יעדנו את המספר אף יותר, אבל בינתיים, למיטב הבנתנו, האור שפוגע בעיניים שלכם היום בילה 170,000 שנים כמו במכונת פינבול, בדרכו לפני השטח של השמש, ועוד 8 דקות קצרצרות בחלל. במילים אחרות, הפוטון התחיל את המסע שלו לפני 2 עידני קרח, סביב הזמן בו האדם ראשית לבש בגדים. הירשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.